המצב הנוכחי נוראי, מצב כל כך עגום, עד שאם לא נעשה שינוי, אבל באופן מיידי, העולם בר מינן נמצא לפני קריסת מערכות והרס מוחלט. למה המצב עגום? הדבר נגרם לסיבת זיהום והרס של משאבי טבע. אם נוסיף לזה בנייה קלוקלת, מזהמת, אשר יוצרת מגבלות טכניות המכריחות זיהום, אז קיבלנו מצב של השמדה עצמית בר מינן. לכן, לא פלא שנמצא אף מי שחיפש וניסה לגור בחלל החיצון, או מי שאף ניסה לאגור אוכל, כדי שאולי, איכשהו, יצליח לגור תחת הקרקע, במקום שאולי יהיה פחות מזוהם. בקיצור, המצב הקשה ידוע. כל אנשי המקצוע אשר עוסקים בעניין אומרים פה אחד, כי המצב הזה לא יכול להמשיך. צריך להבין את מהות הבעיה. אנחנו נמצאים בערך 30 שנה מהתחלת מחסור נוראי. גם בעולם המערבי. לא יהיה נפט, לא יהיה גז, לא יהיה פחם. ב-1950 היו 2.25 מיליארד בני אדם. כמה לקח לשלש את זה? לא, שום דבר. 50 שנה. אם אתה לוקח את שלושת הגורמים האלה, מחסור באנרגיה, התפוצצות אוכלוסייה והתחממות כדור הארץ, ישמור אלוהים על הנכדים של הנכדים שלי. וזאת הסיבה שלי לדאוג. מצאנו עכשיו גז, כל המדינה, על הזה, 20 שנה. בעוד 20 שנה זה לא יהיה. וזאת חרף העובדה שישראל, כמו שתראו בהמשך, היא מעצמת מחקר ופיתוח בתחום האנרגיה הסולארית. נגמר הסיפור. זה מה שנשאר לנו 30 שנה לכל המשאבים האלה? אתה יודע מה? בואו נהיה לארג'ים. בין 50 ל-150 שנה. אוקיי, על זה יש הסכמה טוטלית. בעוד 150 שנה לא יהיה כלום, אפס. מחסור יתחיל בעוד 30 שנה. כבר היום, רוב המדענים, רוב אלה שבודקים את זה, אומרים שקצב ירידת הרזרבות של הדלקים הפוסיליים הוא יותר גדול ממה שחשבו בהתחלה. פעם היו פשוט תוקעים מקל באדמה, היה יוצא זרם גדול של נפט החוצה, ופשוט היה צריך לשים חבית וזה היה נופל פנימה. אבל ככל שאנחנו שואבים יותר, הנפט נמצא יותר עמוק, ומה שקורה זה שהוצאנו את הנפט שקל לשאוב אותו, האיכות של הנפט ירדה כמעט פי ארבע. ושוב לשמיים, ליתר דיוק, לחלל. מלמעלה למעלה, התמונה המרשימה הזאת מקבלת ממד גיאופוליטי מטריד במיוחד. אז בלי להכביר במילים, ברור, כי על מנת לתקן את המצב, נצטרך למצוא פתרונות טבעיים לביטול הזיהום בעיר, בין באוויר, בין בים ובין ביבשה. כמו... לזרוע אפשר לא רק למטה על הקרקע, אלא גם למעלה. זריעת עננים הייתה להיט בשנות ה-90, עד שהבינו שמדובר בפתרון נקודתי ולא מספק. אולם מזג האוויר הקיצוני בשנים האחרונות הביא כמה מדינות, בהן אינדונזיה ואיחוד האמירויות, לחזור ולהעניק טיפולי פוריות לשמיים. כמו כן נצטרך לבטל את ההרגלים שגורמים לאקלים הרע, היבש וחסר המשקעים הזה, אשר פוקד אותנו כל פעם מחדש, כל עוד שלא עשינו ממש תיקון בעניין. מתברר שהשינוי חייב להתחיל בקטן, במבנה הבית, מבנה הבית הפרטי, אבל רגע, הרי האישורים לבנייה הזו, האישורים על כך מגיעים מאגף ההנדסה בעיר, נכון? ואם כן, צריך להתחיל לתקן כבר בעירייה, בתחום מבנה העיר, מתכנון הבית בפרט, ועד לתכנון פני העיר כולה. לכן, בפרקים הבאים נציג את התכלית ביחס לנקודות הבאות. מה נדרש לעשות כדי ש... 1. ייפסקו פליטת גזי החמה בסביבתנו, אלו אשר מזהמים את האוויר וגורמים שמה בסביבתנו. 2. כדי שיתאפשר ללחות הטבעית להיות באוויר, כך שתתאבל לגדעננים המניבים גשמים ביתם. 3. מה צריך לתקן בעיר לצורך הפחתת הזיהום במים וביבשה. 4. מה צריך לתקן על מנת לחסוך בייצור החשמל? זה אשר אפו גורם נזק סביבתי, בין בשל זיהום ובין בשל קרינה ואלקטרומגנטיות, ואין בשל עניינים נוספים שלא נרחיב בהם כרגע. 5. מה השינויים שיש לעשות על מנת להכניס לעיר פנים מהירות אשר מתקנות את המצב הסביבתי באופן עצמאי ומתמשך ובאופן טבעי והגיוני אשר מאפשר למצב להשתפר יותר ויותר עם הזמן? 6. נצרף בקשה פרקטית כדי להתחיל בפועל כבר מהיום, להתחיל ממשהו מעשי, יוזמה ברוכה שניתן לעשותה ממש עכשיו, מאחר שכולנו הבנו שאין ברירה אחרת,
אשר נכונה להיות. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.